אנחנו כאן בבית המדרש לזכר יצחק ותליה עם אס השם יקום דמם. השבוע בפרשת השבוע אנחנו קוראים שלוש פעמים כתוב וישכם אברהם בבוקר. אברהם אבינו משכים שלוש פעמים כתוב שהוא משכים בבוקר. פעם אחת וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם את פני השם. משם החז"ל אומרים, משם לומדים שאברהם אבינו תיקן תפילת שחרית. שהוא עמד שם, אין עמידה אל התפילה, והוא עומד להתפלל, זה השכמה הראשונה. פעם שנייה, וישכם אברהם בבוקר, ויקח לחם וחמת מים, ויתן אל הגר, שם על שכמה ואת הילד וישלחיה. אז הוא משכים בבוקר, בשביל לשלח את הגר עם בנה, ישמעאל, לשלח אותו. ופעם שלישית, וישכם אברהם בבוקר, שהוא קם בשביל הקידת יצחק, גם וישכם אברהם בבוקר, חז"ל לומדים, וישכם אברהם בבוקר, שזריזים מקדימים למצוות, השאלה אם מי השני או מי השלישי, מאיפה לומדים את זה בדיוק. בכל אופן, זה לומדים וישכם אברהם בבוקר. יש שלושה דברים שבשבילם משכימים בבוקר. בשביל להתפלל, בשביל לגרש את הגר וישמעאל, בשביל לעלות להר המוריה. אני חושב שהעלייה פה של שעה שבע בבוקר קצת נותנת המשך מיוחד לאברהם אבינו. משכימים בבוקר, הולכים להר המוריה, בשביל להתפלל על גירוש הגר וישמעאל, בשביל להתפלל שחרית. אז העלייה הזאת של שעה שבע בבוקר היא עלייה מיוחדת שהיא המשך של אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא יעזור שנזכה באמת לקיים את כל הדברים האלו ולהמשיך לעלות פה בבוקר בשמחה ובטוב לבב.